בוקר טוב, ארוחת בוקר במלון במקסיקו סיטי, מלון, לא זוכר איך קוראים לו, דוריטוס, פנקקים קטנים עם מייפל שמעלה ריחות באבי, כל מיני דברים, טמאלה, פוטייטוס, תפוחי אדמה, רטבים, סלסה וגואקמולה, כאן כנראה מרק או משהו, מתוקים, מאפינס וכאלה, כאן מכינים את החביתות. מיצים, וואי נראה ממש כיפה, מים, גרין ג'וס, וואי וואי וואי, מיץ אפרסקים, וכאן מכל טוב הארץ, תאנים, שזיפים, תפוחים, גבינות, נקניקים, קומפות, לחם כמובן, וכאן גרנולות למיניהן שאפשר להכין לבד, מבחר של יוגורטים, פירות, מלון, מלון ירוק, מלון כתום, פתיח, פפאיה נראה לי,